למרץ 2019. טלי אשל ואני נמצאים בבית עם שמוליק זיידל, והשיחה היום זה על השתתפות הפעולה שלך עם נועה אשכול. אבל לפני שנדבר על נועה, תספר איפה גדלת ומתי התחלת בעולם המחול. אני נולדתי בקיבוץ אל חרות. בקיבוץ אל חרות הייתה רבקה שטורמן, מהאימהות של ריקודי העם. ובשבילה אני הייתי בכיתה ד' כבר התחלתי, הילד שעליו היא הייתה מנסה את הריקודים, והילד שעליו היא חיברה את הריקודים, ואני כבר לא זוכר את, את כל הריקודים האלה, זה הרבה שנים, אבל הייתי אצלה בן בית, הייתי אצלה בן בית בשני הכיוונים, גם מהכיוון של רבקה שטורמן, זה היה ריקודי עם, ומנחם שטורמן, הבעל שלה, הוא היה וטרינר, והבעל שלה הוא תמך בי בענייני בעלי חיים, כי אני התעסקתי בעלי חיים גם כן מהכיתה, מנמוך מאוד, מגיל צעיר, עד שהיה לי פינת חי של חיות ארץ ישראל, חיות וציפורי ארץ ישראל. והוא היה הווטרינר שלי, והיא הייתה הכוריאוגרפית שעבדה איתי. עוד מישהי שהייתה, זה הייתה נירה חן. נירה חן, היא התעסקה איתי בשירה, אני גם הייתי זמר של הקיבוץ. כל חג היה לי שירים, ונירה חן הייתה מדריכה אותי איך לשיר בכל החגים של קיבוץ אל חרות. זה המקום שבו אני התמלאתי בכל הדברים האלה שקוראים להם תרבות. היה לי, אני תמיד דאגתי שיהיה לי אנשים מבוגרים, מבוגרים שאיתם הייתי יכול להתייעץ. אז הייתה נירה חן, רבקה שטורמן, אני הייתי הילד הקטן של קבוצה של מאיר הר ציון, והייתה לנו פינת חי גדולה, והיינו קשורים למכון הזואולוגי, והכל אני עשיתי הרבה זמן וביסודיות ממש. וזהו, נולדתי בשנת 1940, ואחרי 24 שנים יצאתי מהקיבוץ. לא התכוונתי לעזוב, אבל יצאתי מהקיבוץ. אחר כך זה נעזבתי. למה עזבת? למטרה מסוימת? הלכתי ללמוד בסמינר הקיבוצים, וזאת הייתה השנה הראשונה שנועה אשכול לימדה בסמינר הקיבוצים. בסמינר הקיבוצים, אני רק יודע שנועה אשכול אמרה להם, אם אתם רוצים שאני אלמד כאן, אני לא מלמדת פעם בשבוע, שעתיים, אני לא פעמיים, אני כל יום מלמדת. וככה זה היה, משבע בערב עד 11-12 בלילה, כל הימים בשבוע חוץ מיום שבת. ארבע שנים, בסוף הלימודים, שאני למדתי אצלה, גם למדתי את הכתב, כתב התנועה, היא אמרה לי פשוט, באופן טבעי, אתה צריך להיות בקבוצה שלי, הפרטית. מה היא למדה? מה למדת אצלה?
נוע? מה זה היה? איזה שיעורים היו? שיעורים מכל מיני, גם עבודה על הקרקע, בכל המצבים. הרבה עבודות, הנה, הייתה נותנת לתלמידים שיעשו עבודות יצירה כזה, כל אחד, על נושאים מסוימים. הלימודים איתה זה היה משהו מאוד אינטנסיבי וחזק. אתה יכול לתאר שיעור אחד, שתיים, שלוש, לא צריך להיות אחת. לא, זה בסדר, זה למשל, הבנת... איך היו מתחילים את השיעור? היו כל מיני צורות התחלה של השיעורים. היה שיעורים ששוכבים על הגב ועושים על הגב את הדברים שהיא אחר כך פיתחה אותם לעמידה, להליכה, באולם, בסמינר הקיבוצים. הייתה נותנת תרגילים ספציפיים או הייתה נותנת לכם רעיונות על מה לעבוד? היא הייתה נותנת לנו הנחיות מה לעשות עם הגוף. זאת אומרת, חוץ מהעבודות, למשל, העבודה על כיוונים, עבודה על בעל חיים מסוים, שהיא הייתה נותנת לנו סייב, ואחר כך כל אחד היה מראה את העבודה שלו לפני כל הכיתה. יחד איתה ישבו כולם, וזה סוג של הדברים שהיו עם עבודות של כל תלמיד. אנחנו היינו במסגרת, בסך הכל במסגרת מורי, הכשרה של מורים למורים לספורט, סמינר הקיבוצים. רק שסמינר הקיבוצים, בניגוד לווינגט, הוא היה הרבה יותר עבד על תרבות הגוף, יכולת הגוף, הייתה מורה שלנו יהודית בינטר, מרים גולדברג, לוטה קריסטלה, הם היו המורים הוותיקים של הסמינר, וכל ערב משבע היינו לומדים אצל נוער, שם בסמינר. איזה חיות, אמרת קודם, שהייתנו דמויות של חיות, איזה חיות? אני למשל לקחתי עבודה על סרטן. הייתי צריך לעשות בתנועה סרטן, או עבודה על פעילות במישור אחד, כל מיני מגבלות כאלה, זה לא סתם מה שבא לי, אלא בעל חיים תעשה עבודה שהיא קשורה לבעל חיים האלה בתנועה, עבודה על מישור אחד. אז זה עבודה. מה זה מישור אחד? אם מחלקים את החלל לשמונה מישורים, אז על אחד מהם לעשות עבודה. וזהו. וחוץ מחיות, היו לה דימויים אחרים? או, בטח. היא כל הזמן עבדה עם דימויים, נועה. השפה שלה הייתה מאוד עשירה, היא הייתה מדברת חופשי, בדמיון, על בעלי חיים, על עונות השנה, על גוף, שפת הגוף. הייתה עבודה אחת שהיה צריך לעשות מפלצת. סתם, בן אדם היה צריך לקחת ולעשות מפלצת. אז היה זה בחור אחד
מקיבוץ גבע שהוא עשה עבודה על החיה שבאדם. זה, זה סוג של מפלצת שהוא על חפצים. אני זוכר שאני עשיתי עבודה על ממטרה. אז ממטרה זה גם היה בידיים וגם לסובב, ועשיתי עבודה על ממטרה. זאת אומרת, בן אדם היה צריך לעשות משהו שקשור בנושא שהיא העבירה לכולם, ובמשך השבוע בן אדם היה מכין את העבודה ומראה לכל הכיתה. כן. מה שעוד התפתח שם, אני, זה לא הייתי בסמינר רק תקופת ההכשרה שלי לחינוך גופני, אלא גם עסקתי בעקבות זה שאני הייתי קשור לרבקה שטורמן ולריקודי עם, אני החלטתי בליבי שאני הולך ואוסף את ריקודי הפולקלור של מדינת ישראל. וריקודי הפולקלור היו דבקות של ערבים, והייתי מסתובב בכפרים של ערבים ולומד את הדבקות שלהם, וכותב אותם ומביא את זה לכיתה, והתלמידים היו מקבלים את זה בנייר והיו צריכים לבצע את זה. נוסף לזה ריקוד תימני. אז ריקוד תימני יש לנשים, יש לגברים, וזה בעיקר ריקודי זוגות, בעיקר. כל הריקודים של דעסה, שהם לא בדיוק בזוגות, אבל זה ריקודי חדר, לרקוד אותם בחדר. בשמחות. אז אני פשוט הסתובבתי בכל המושבים והמקומות של התימנים, וגם הייתי נפגש עם שרה, איך קוראים לה? לוי, שרה לוי. שרה לוי, בטח, היא המצאה אותי. כן. הייתי לוקח אותה גם כן ומביא אותה יחד איתי לאיזה כפר ערבי, והייתה רואה את הריקודים של הדבקות. היא גם הייתה נותנת לי שמות של אנשים שבהם אני אוכל ללמוד את הריקודים של התימנים. אז זה לא מלהקת ענבל, אלא זה מיהודה שהוא לימד אותי ריקודים של, של גברים, שיש שם ירידות למטה, תאושה קוראים לזה, ודאסות של נשים. ואני הייתי בא ל... היו אומרים לי, ביום זה וזה, במושב זה וזה, יש חינה, חינה של בחורה שהולכת להתחתן. אני הייתי בא, החדר היה רק לנשים, היו שם רק נשים, אז שמו אותי ליד הסבא, והיה מותר לשבת כגבר רק סבא. ואותי שמו צמוד אליו, וישבתי והייתי, הייתי צריך להסתכל, כי לקום ולרקוד אני לא הייתי יכול בדרך כלל, אבל כן, אז, אבל אני הייתי כנראה מוכשר. אז התימניות היו שואלות אותי, מאיזה עדה אתה? הייתי אומר, אני ווזווז, אז זה מיוס אותי. לא כל כך.
אתה לא כל כך ווז ווז, בטח חצי גוף תחתון תימני. אצל הערבים הייתי חייב גם ללמוד את הריקודים של אנשים. והם לא רוקדות יחד עם הגברים ואי אפשר לרקוד איתם. אז יום אחד ביקשתי, אני הייתי נוסע לכפר, כפר קארה, שם היה חוג של דבקות, ואמרתי שאני רוצה ללמוד ריקוד של נשים. אז אמר לי בחור אחד, אמר לי, אני אקח אותך הביתה אליי ואשתי תלמד אותך את הריקודים. אז הוא לקח אותי אליו הביתה, אז אשתו אמרה, אני לא יכולה ככה, אני צריכה להביא את החברות שלי ולהתלבש יפה. באתי אחרי בשבוע, היא הביאה 5 בחורות והתחילו לרקוד. זה גם בשורה, אבל צעדות אחרות מאשר גברים. ואני הייתי נעמד, מתמקם אחרי הקבוצה הזאת, הם היו רוקדות ואני הייתי אחריהם, ואם הם שמו לב שאני רוקד יחד איתם, אז הם פרצו בצחוק והביאו גם בחורה מבוגרת ואמרו לי, אתה צריך לדבר איתה בשביל לקבל את האישור ללמוד באמת הריקודים. תסתכלו, תסתכלו. את רואה את הציפור הזאת? הנה, היא תבוא לחלון, תדפוק בחלון. היא מסתכלת בחלון וחושבת... ואתה מכיר אותה? כן, הנה, תכף תראי. ודוחפת. היא באה ודופקת בחלון כי היא חושבת שזה ציפור זרה. אז אני זוכר שהאישה הזאת אמרה שני דברים אני לא מאמינה. אחד, שאפשר ללמוד את הדבקות שלנו, והשני, שאפשר להגיע לירח. אז אמרתי לה, תסתכלי מה שאני עושה ותראי, ותראי איך זה, איך אני לומד את הריקודים. ואחרי כמה זמן היא אמרה לי, עכשיו אני מאמינה שאתה יכול ללמוד את הריקודים, אבל הירח אני לא הייתי, אז אני לא הייתי שם, אז אני לא יודעת. אז אני זוכר שהתימנים מאוד מאוד החמיאו לי על היכולת שלי ללמוד את הריקודים שלהם. חשבת פעם להיכנס ללהקת ענבל? לא. לא חשבתי. אני באתי ואמרתי, זה לא בשבילי, אין צורך. זה לא בשבילי, אני לא... אני מחפש את הריקוד תימני, את הצעדות התימניות. יש לנשים 2, דאסה והריקוד הרגיל. והסתובבתי כל כך הרבה במקומות ולמדתי וכתבתי ספר של 140 צעדות תימניות בווריאציות שונות מאזורים שונים בתימן, וזה היה פשוט מדהים. ויש ספר בכתב תנועה ש... ימנאי דאנס. זה יצא בזמן שהיית ב...
את הנוער, כן, כן. בסמינר הקיבוצים או לא, שנים לא, לא, אחרי זה? לא, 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 זה כבר יצא אחרי זה. כן. אני הסתובבתי בארץ אחרי מלחמת ששת הימים, שנה, 10 שנים. הסתובבתי בכפרים של הערבים והבדואים, במושבים של הקורדים, שם רוקדים בריקודי מעגל, גברים ונשים ביחד, ערבים רוקדים לחוד, נשים לחוד, גברים, ואת הריקודים התימנים. הייתי בא לבית, בחדר אחד רקדו ריקוד תימני אנשים, ובחדר אחר הגברים. וכן, זה היה פשוט, עם הגברים הייתי יכול לרקוד, עם אנשים הייתי צריך לכתוב את הריקודים ואחר כך לבוא ולאמת את זה, ואת הריקודים היינו מעבירים לכיתה, הייתה כיתה קבועה הרבה שנים של נועה אשכול בסמינר הקיבוצים, והייתי נותן להם את הניירות, והם היו צריכים ללמוד את הריקודים מהניירות. בוא נחזור בחזרה שהיית, שלמדת בסמינר, ואחרי זה נועה הזמין אותך לכנס לקבוצה שלה. כן. המשכת ללמד גם בסמינר? לא, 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 לא המשכתי ללמד, אבל היה חוג קבוע של נועה, שנמשך שם הרבה שנים, אז הייתי משתתף בו גם. על כל פנים, הצטרפתי לחבורה של נועה אשכול לפני מלחמת ששת הימים. שם אני הייתי, במלחמת ששת הימים הייתי כבר אחרי סדיר, אני הייתי הייתי מילואימניק. כן. ואחרי מלחמת ששת הימים, חודשיים, עשינו את ההופעות הראשונות, יד לבנים בתל אביב. ואני רקדתי, בעצם הייתי הצעיר ביותר בקבוצה, מירלה לא רקדה כבר שם, כי מירלה רקדה יחד עם נעמי פולני, אבל היא הייתה באה לכל ההופעות, וכן. כן, ואז התחלתם להופיע רק אחרי המלחמה? אחרי מלחמת ששת הימים, חודשיים, אז התחלנו לעשות הופעות. ונועה לא כל כך, נועה לא כל כך אהבה שאנחנו נופיע. אבל היא אמרה, אם אתם מופיעים, אתם צריכים להיות פרפקט. ואז קרה לנו את התחת, כמו שאומרים, והיינו כל היום רוקדים, כל היום רוקדים מהבוקר עד הערב, בו חוץ ביום, מיום ההופעה, אז היינו אצל נועה בבית עד הצהריים, ואחר כך בערב ליד לבנים. מה זאת אומרת פרפקט? מה היו הדברים שהתרשה? אם אנחנו רוקדים ביחד, וגם יש תפקידים, אז כל אחד צריך לבצע את הדברים שלו גופנית. הכי טוב שאפשר. בשביל להגיע לזה, היו לה שיעורים של טכניקה שהיא... לא. לא, אז איך, באיזה דרך? נועה לא היה לה שיעורים לטכניקה. לא היה חימומים, לא היה דברים כאלה, אלא ישר רקדו את הריקודים ו... אז איך שפרתם את החומרים שהיא נתנה לכם, או שאתם בניתם את עצמכם? את הריקוד עצמו. כן. יותר טוב לעשות את זה ואת זה ודיוקים, מכתב תנועה מגיעים לדיוקים בלתי רגילים, וגם היה צריך כושר הרבה, כי אנחנו עלינו וירדנו, התכופפנו והסתובבנו בלי סוף.
זה לא היה טכניקות, חימום וריקוד. ישר את הריקודים. ועשיתם גם איזו תקופה, שיטת פלדנקרייס ב... מה? עשיתם שיטת פלדנקרייס לאיזו תקופה אצל נועה? כן. נועה הייתה קשורה מאוד למוישה פלדנקרייס. ואפילו אמרה לו ככה, מוישה, אני רוצה שבכיתה שלי אתה תיתן 50 שיעורים לא מוקלטים, שכבר אתה כבר חדשים. ומוישה בא ולימד את כולנו 50 שיעורים, זה לקח שנה וחצי. וכל השיעורים האלה כתובים בכתב נועה. בשביל... נועה אמרה לו, אני רוצה לכתוב את השיעורים שלך בכתב תנועה, אז תעשה לי 50 שיעורים. והם כולם היו שונים אחד מהשני? הם היו שונים, כן. הם היו שונים לא בהרבה, אבל הם התפתחות. וזה מה שהייתם עושים כל יום? לא, לא. זה הייתה תקופה שפעם בשבוע, הרי אנחנו למדנו כל יום, פעם בשבוע היה בא ועובד איתנו על שיעור שהוא הכין. והיה מקליט את זה, כמובן, בשביל שלא יחזור. הוא היה אוהב להקליט את עצמו, ואחר כך מסתובב בכיתה ועושה, אני לא יודע אם מישהו מכם למד, אז היו, הוא היה שם את הטייפ ועובר ומהיר לכולם. אז אצלנו הוא לא עשה את זה, כי הוא לא היה יכול, כי זה היה שיעורים חדשים. אז, אבל הוא הקליט אותם בשביל לא לחזור עליהם, בשביל שישאר מוקלט אצלו. איך אתה, באותם השנים שרקדתי עם נועה, אז איך התקיימת מבחינות, איך התקיימת עם כסף? איך אני התקיימתי? זהו. אז השיעורים אצל נועה, בתקופה האחרונה היינו מתחילים ב-7 בבוקר, ב-12 היינו מסיימים, ואז הייתי הולך לעבוד. לימדתי, הייתי בוגר סמינר קיבוצים, התעמלות בריאותית בסטודיו של מיה ארבטובה, וממלחמת יום כיפור עבדתי בבית הלוחם פעמיים בשבוע בנושא של עיוורים, ספורט עיוורים לעיוורים. עבדתי שם 25 שנה. וואו, איך עשית את זה? איך למדת? זהו, זה היה אתגר בשבילי. לאנשים שלא רואים, איך להמחיש להם מה לעשות רק בדיבור. הם לא רואים, אי אפשר להדגים להם איך להדוף כדור ברזל, איך לזרות דיסקוס, כידון, הכל במילים. זאת אומרת, הכריח אותי ללמוד לדבר ברור. הם ביקשו ממני ואמרו לי, תדבר ברור, כי אנחנו לא רואים. ולמדתי לדבר ברור, להעביר הוראות, לעשות כל הדברים האלה לאנשים שלא רואים. ואיתם נסעתי גם בעולם לתחרויות בינלאומיות, לאולימפיאדות של נכים. אני נסעתי וראיתי את העולם, הם לא ראו שום דבר. זה היה ככה. זה היה מדהים. ואת זה גם כן, השתמשת בכתב תנועה עם עבודה איתך איתם? לא, לא. אני לא יכול להשתמש איתם בכתב תנועה. הם לא יודעים. כן, לא רואים. כן, זאת אומרת, גם לא במסוגים. אבל הרבה מהם
יותר מאוחר התחלתי להתעסק ברפלקסולוגיה, אז כמעט כל הבחורים באו אליי ולמדו רפלקסולוגיה, וזה מקצוע יוצא מן הכלל לעברים, וגם לקחו ספר שלי ותרגמו אותו לברייל, ויש, היו גם מפות של רפלקסולוגיה בברייל. זה יופי, והם התקיימו מזה? זה נתן להם מקצוע? עד היום יש בחור אחד, שתיים, שלוש. בחורה ושני בחורים שמתקיימים מזה. כן. כן, ממש. שמטפלים באנשים. יש להם תחושה טובה בידיים. ויש איזה משהו מיוחד. אני הייתי מלמד גם את כל הכיתה לעצום עיניים וללמוד לטפל. כן. בוא נחזור לעבודה שלך עם נועה. כשהתחלת לעבוד עם נועה בקבוצה, אתה היית הגבר יחיד בקבוצה? לא, לא, לא. לא. הייתה רחלי, יותר מאוחר נכנסה רותי, היה ג'ון. ג'ון עוד ליווה אותה מהתקופה של 1950 ומשהו שהייתה באנגליה, ומי עוד? ויש עוד. היא עבדה אחרת, נועה, עם הבנים ועם הבנות? היה סוני בדרך שהיא עבדה? לא, לא. אותו ריקוד, יש לו הבדל גדול מי מבצע אותו, כמובן. זכר או נקבה, בחור או בחורה, אבל נועה לא התעסקה עם ה... התעסקה בתנועה של גוף, ולא משנה אם הוא נקבה או זכר. אז איך היה? מה היו ההנחיות שלה בזמן שהיא עבדה? ההנחיות שלה היו בשפה של כתב תנורה, תעשה רוטציה ככה, 45 מעלות ככה. בכתב תנורה היו ההנחיות שלה, לפעמים היא הייתה נותנת לנו סכמה, היו לומדים משהו והייתה נותנת לנו סכמה, ואני זוכר שהיא נתנה לנו סכמה, ואחרי חודש היא באה לראות את הריקוד, כי אנחנו מהסכמה הזאת פיתחנו את הריקוד שהיא רצתה, וזה תמיד היה הפתעות מדהימות, כי נועה לא עבדה ויצרה את הריקוד על האנשים ממש. היא הייתה נותנת הוראות בכתב תנועה או בשפה של כתב תנועה, ואנחנו היינו רוקדים. ואני יודע שזה משונה, בוודאי. אני היה לי הרבה חברים בבת שבע. מי? רחבים. איך קוראו הבחור שנהרג? אהוד. אהוד, אהוד בן דוד. אהוד בן דוד. בכלל, אני הייתי בא אליכם ובטח את זוכרת אותי. נכון. באתי אליכם כי נועה אמרה, אלך, תלמד עוד דרך של תנועה. ואת הקונטרקשן ואת כל הדברים האלה, כל הדברים. הייתי בא פעמיים בשבוע אליכם, אז זו תקופה שעבדתם שם באיזה... בכל המקומות שאתם עבדתם. כן. ומה היא רצתה? למה היא שלחה אותך ל... היא לא שלחה. אני רציתי. אז היא אמרה, טוב מאוד, טוב מאוד, תלמד, שתדע גם משהו, לא רק נועה אשכול. היא אמרה, היא מאוד עודדה אותי. גם הלכתי לריקודים של בלט קלאסי, והיא הביאה בחורה שלימדה את הקבוצה המצומצמת בחולון,
בלט קלאסי. למדתי בלט קלאסי. וכתבנו אותו בכתב תנועה כמובן. כן, ברור. אז איך היא הייתה, אם היה לה רעיון חדש לריקוד, היא הייתה רושמת את זה? היא הייתה רושמת. ואתם למדתם את זה מהרישום. כן. היו לפעמים שהיא בנתה את זה על לחם לפני שהיא נשמעה? כן, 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 גם. אבל בעיקר תמיד היא באה עם הסכמות הבסיסיות, ואנחנו היינו... והייתה מתחילה להרקיד אותנו לפי הסכמות של כל ריקוד. זה היה, ומבחינת איך אתם עמדתם? היא הייתה נותנת לכם את הצורה שהיא רוצה שתעמדו? או... זה... היא הייתה נותנת לנו את ההנחיות, ההנחיות מה לעשות, כמה צעדים הולכים מנה, כמה צעדים עושים ככה, איפה עושים סיבוב, ואנחנו למדנו את הכל. כן, אבל זה כל אחד איש עם הגוף, אבל מבחינת החלל, איך היא הייתה מעמידה אתכם בחלל? זה, היא הייתה אומרת או זה... ההפך, היא פשוט מדי פעם הייתה לוקחת אתנו, והייתה נניח היה קטע, קטעים שכל אחד היה לו, היינו שלושה, רחלי, רותי ואני בסוף. אז היא אומרת, עכשיו תעמדי כאן ואתה תעמוד כאן. ואז כל אחד עושה את הריקוד בגוף שלו, אבל בגלל שהזיזה אותנו יצאו צירופים אחרים. וזה אחד הדברים שהיא מאוד אהבה לעשות. כן. אתה משנה את זה מהופעה להופעה? לא. לפעמים, אבל בהופעה הייתה, היו לה סוויטות של ריקוד. סוויטה כזאת, סוויטה כזאת, וההופעה היא הייתה אומרת, אני רוצה שבהופעה הזאת אתם תרקדו בסוויטה מספר 1, סוויטה מספר 3, וזה הייתה תוכנית. סוויטה זה היה 6-7 ריקודים, והכל היה בלי מוזיקה. והקצב, היא שמה רק את הקצב הבסיסי, את הריתמוס הבסיסי, במטרונום. זה הכל. זה... למה? למה היא עבדה בלי מוזיקה? היא אמרה ככה. מוזיקה שונה, שיש מוזיקה שונה, על אותם התנועות רואים דבר אחר. אני רוצה ריקוד נקי, רק תנועה, נטו. אני לא רוצה מוזיקה, כי אם אני אשים מוזיקה כזאת, אז יראו משהו אחר. אם אתם תעשו אותו דבר, יראו משהו אחר. מוזיקה היא מאוד, מאוד דומיננטית, וזה מה ש... אמרת קודם שהיא בעצם לא רצתה שתופיעו, אבל היא הייתה באה להופעות שהופעתם? לא, ההופעות היו, לא היו בלעדיה. כן. היא הייתה עם המטרונום, יושבת בפינה, שמה את המטרונום של כל ריקוד וריקוד, אנחנו היינו רוקדים. ואיפה הייתם מופיעים? התחלנו ביד לבנים. זה מקום, סידרו שם מושבים, ורצפה הייתה גדולה. שם עשינו בתקופה שאחרי מלחמת ששת הימים. אחר כך, בסוף, רקדנו באוניברסיטה, בבית מילמן, אני יודע. בבית מקומות שהיה, הייתה שם במה גדולה ושמו עליה פרקט ואנחנו רקדנו. אנחנו היינו צריכים במה גדולה. והיו קוליסות, היה תאורה? מה? קוליסות היו, היו אין תאורה? אין שום קוליסות.
ככה. במה נקייה, רצפה נקי. במה נקייה, רקע אחד, זהו. ונועה עצמה גם הייתה רוקדת בהתחלה? בזמנו, רקדה יחד עם מירה לשרון וג'ון ונעמי פולני. היא רקדה איתם. אבל אחר כך היא אמרה, אם אני רוקדת אני לא רואה. אני צריכה לראות. ושהיא הייתה מלמדת, היא הייתה מרה או רק על ידי התו? אף פעם. נועה לא הייתה מדגימה, אין דבר כזה, רק בפה, רק במילים. האנשים שאני, אלה שרגדנו ביחד, אנחנו היינו אמונים על המושגים האלה, ורק הייתה מדברת. וכן. ושוב, אמרת קודם שהייתה מדברת עם, עם רעיונות, עם, עם, חוץ מהמספרים, מה היו הנחיות? היה עם יותר כוח, פחות כוח, יותר שוטף, או לא? כן, כן, כן. לא כן, היו הנחיות כן, כאלו. כן, בטח, היו הנחיות בדיוק איך לעשות את זה, כמה זמן להרים את היד, באותו זמן מה לעשות עם היד השנייה. זה מאוד מאוד. אני יצאתי שהתחתנתי והיה לי כבר ילד בן 3 ונולדה הבת שלי. נפרדנו. מה היה הסיבה? שאני לא הייתי יכול, אני הייתי צריך לעבוד גם יותר, להרוויח כסף ולהחזיק את המשפחה. איך נועה קיבלה את זה? קשה. גם אני קיבלתי את זה קשה. ונועה בעצם שלחתי להם מכתב. וכתבתי מין מילות פרידה כאלה. רציתי להיות בקשר והייתי בקשר. אבל בעצם 5 שנים אני לא היה פיפס, מילה בינינו. ואחרי 5 שנים, נועה שלחה אחת הבנות שתשאל אותי בטלפון אם אני מוכן, אני עשיתי לה ספר על תנועה של סוסים. אני יכול לראות לך את הספר עוד מעט. ואם אני מוכן, שהיא הולכת לעשות תערוכה בתל אביב, ואם אני מרשה לה להציג גם את הספר של הסוסים, אז אמרתי, אני מרשה ואני גם אבוא לפתיחה. וכשבאתי לפתיחה, אז כל הערב היינו ביחד. וזה היה סוף הדיבורס, כן, שהיה 5 שנים כן. בלי מילים, בלי שום דבר. אני זוכר שכתבתי את הספר על הסוסים, שלחתי לה אותו, אז היא שלחה לי גלויה של איש שיושב על סוס, וכתבה מתחת, תודה, נון, א'. אז הספר יצא, ואז הבן שלי היה בכיתה א', והוא רצה גם לעשות, אני רוצה גם לעשות ספר על סוסים. אז אמרתי לו, טוב, תצייר סוסים, ואני אעשה לך מזה ספר, ונשלח את זה לנועה. אז הוא עשה ספר. הוא עשה ציורים, ואני עשיתי ממנו ספר, ואז היא שלחה 2 גלויות. אחת, כמה יפה ציירת, והתבטאה ככה הרבה לבן שלי, ולי שלחת איש יושב על סוס וכתבה, תודה, נון, א'. זה, כן. זה היה זה ספר דק, אבל הוא מאוד מאוד חשוב, כי אני ב-1968 התחלתי לעבוד בניתוח תנועה של בעלי חיים.
איפה? במכון הזואולוגי. אז הוא היה רק דוקטור, אילן גולני, שהוא עושה מחקר על תנים, והוא כותב את זה במילים, אבל הוא רוצה משהו ניטרלי ומשהו מדויק. אז אני במקרה הזה הייתי שם בפגישה, אז היא אמרה, הנה יש לך, יש לך את שמוליק, הוא משוגע על בעלי חיים, והוא משוגע על כתב תנועה, והתחלתי לעבוד במכון הזואולוגי עם מסרטים, slow motion, כתבתי את התנהגות זוג תנים, ויצא על זה גם אפילו ספר, Golden Jackals. כן. המשכתי לעבוד במכון הזואולוגי, גם שהוא עבר מאבו כביר, הוא עבר פה לאוניברסיטה, וגם לימדתי 18 שנה. למדת כתב תנועה? לימדתי כן. כתב תנועה ועבדתי עם סטודנטים שלומדים ביולוגיה, התעסקו בתנועה של בעלי חיים. שני הדברים שאהבת. כן, אני זוכר ככה, זה הייתה מתחילה שנה, שנת לימודים. אז היו באים 10 חבר'ה לשיעור. אז אחרי שבוע היו באים 15. אחרי עוד שבוע היו באים 20. ושאלתי אותה, מה זה, מסתובבים חופשי באוניברסיטה? אמרו, תוך 3 שבועות בן אדם צריך, יכול לבחור במה שהוא רוצה, את מה שהוא רוצה ללמוד. ואמרו לנו שזה מעניין פה, עושים פוזיציות, מסתכלים על חיות, כותבים תנועות. זה 18 שנה. וואו. ומתי התחלתם עם רפלקסולוגיה? רפלקסולוגיה התחלתי ב-1980. ואני עשיתי את זה בגלל שידעתי שאני צריך גם שיהיה לי מקצוע שאני אוכל להתפרנס בעזרתו. התחלתי ללמוד, לא היה בתי ספר, למדתי פרטני אצל מורה, אני הייתי מביא את האנשים שלי, הוא היה מביא את האנשים שלו, אני הייתי עושה לו, הוא היה עושה לי, ככה פעמיים בשבוע, 3 שעות, כל פעם הייתי לומד רפלקסולוגיה, שנתיים. אחרי שנתיים הגיע לתקופה של מלחמת שלום הגליל הראשונה. ואז אני גם סיימתי ללמוד את הרפלקסולוגיה, נשארתי איתו בקשר עם המורה שלי לרפלקסולוגיה, וזהו. ואז הוא, אחרי שנה הוא בא ואמר לי שהוא רוצה שאני אחליף אותו. אז כי הוא לא מסוגל להמשיך כבר, אז אני באתי והתחלתי ללמד. היו לי 5 קבוצות מההתחלה, שבכל קבוצה היו 15-20 אנשים, ולימדתי. ואחרי עוד שנה, כל הקבוצה הזאת שהקימה את המכון, קוראים לו המכון לאקולוגיה אנושית, ששם היה המורה שלי. הוא רופא שיניים אחד, פסיכולוג. ואני לימדתי שם, והם גם כן רצו להפסיק.
אז לא היה להם כסף לשלם לי. אז הם אמרו, ניתן לך את המחשב, ניתן לך את, את המיטות, ניתן לך את כל הציוד, זה יהיה במקום כסף. אני הרמתי את הכפפה וידעתי שאני רוצה ללמוד, ללמד רפלקסולוגיה. והרפלקסולוגיה שלימדתי, שאני מלמד גם, הייתה שונה. אמרתי שיש לבן אדם שתי ידיים, בכל יד יש 10 אצבעות, צריך ללמוד איך לטפל בו זמנית בשתי ידיים, סימולטנית. וזה היה יותר מורכב, וזה היה דורש חשיבה. ומשם התפתחתי ופיתחתי את הרפלקסולוגיה שאני קראתי לה קואורדינטיבית. זיכרון לריקוד. אני המשכתי לרקוד, וכשאני עזבתי את נועה, אז היה לי מקצוע כבר בידיים. כן. טיפלתי באנשים, והטילו עליי מטעם משרד הבריאות להקים את איגוד של הרפלקסולוגים. ואספתי כמה חברים שלי שלימדו, וביחד ישבנו והחלטנו על הקריטריונים איך ללמד רפלקסולוגיה, כמה שעות צריך ללמוד אנטומיה, פיזיולוגיה, פתולוגיה, בדיקות מעבדה, כל הדברים האלה החלטנו, כתבנו, מי שרצה היה מוזמן לקבל את הקריטריונים האלה, ומשם נעשיתי, הייתי 13 שנה יושב ראש, עד שמישהו הסכים להחליף אותי, אבל תמיד הייתי בתמונה. איך אתה רואה את הקשר בין כתב תנועה ורפלקסולוגיה? כן. אני קראתי לזה רפלקסולוגיה קואורדינטיבית, כי מה זה קשר? החינוך הגופני, היכולת הגופנית בריקוד, היא הייתה שעובדים עם שתי הידיים ובקואורדינציה מאוד גבוהה, ואז אני אמרתי, אנחנו, כמו שיש כלים שאפשר לנגד עליהם טון אחד אחרי טון, כמו קלרינט, אי אפשר לנגד שני טונים ביחד. אני ניגנתי על בסון, חצוצרה, אי אפשר לנגן ביחד. לעומת זאת יש פסנתר, גיטרה, שאתה יכול לנגן עליהם, אקורדים, מוזיקה פוליפונית. ואמרתי, אם יש דבר כזה של יכולת מתפתחת, זה ללמוד גם לטפל בו זמנית בשתי ידיים. יד אחת תעשה משהו אחד, יד שנייה תעשה משהו אחר, שזה לא מקובל לא כאן ולא באף מקום בעולם. ואז נוצרה הרפלקסולוגיה הקואורדינטיבית שלי, שלימדתי אותה הרבה מאוד תלמידים. באיזה מסגרת? במסגרת כן. של מכון לאקולוגיה כן. אנושית שהוא היה שייך לי. הנה חבר, עד שגילה איננה, גילה הייתה מארגנת, גם היום היא מארגנת לי את כל ה... אני מלמד, אבל קצת, לא הרבה, מטפל קצת
לא, בכל יום שישי כבר 8 שנים, אני יחד עם עוד בחורה אחת, מטפלים בו זמנית 4 ידיים. זאת אומרת, היא ואני באותו בן אדם. וזה צריך תאום, וזה צריך להקשיב, ולתת את הידיים שלך, ולקבל את הידיים שלו. יש תוצאות טובות מהטיפול הזה? מאוד. תוצאות, זה הרבה יותר. אבל אי אפשר ישר להתנפל לבן אדם ולשים בו 4 ידיים. את קיבלת טיפול? 4 ידיים? בטח. נכון, צילמת. נכון. זהו. אז אנחנו כבר 8 שנים. כל יום שישי היא קוראת לזה, מיטל קוראת לזה יום שישי הקדוש. יום שישי הקדוש. והפסקתי לרקוד. רחלי וירותי רוקדות לפעמים קצת. הן רוקדות. הן נמצאות. נועה השאירה את הבית שלה למה שהיא הקימה אגודה לכתב תנועה. ויש שם למטה מטבח, חדרים, מזכירות, קומה שנייה כולה סטודיו, ובקומה העליונה היא גרה. כשהיא נפטרה, אז אנחנו שמנו שם את השטיחים. היא עשתה שטיחים מסמרטוטים. הנה, את רואה כאלה שם, יש שם בשתי תמונות. זה שטיחים בגודל של 3 מטר על... 3 מטר על 2, משהו כזה. יש יותר גדולים, יש יותר קטנים. היא עשתה כל היום, התעסקה בריקוד. ‫היא עשתה שטחים. ‫אתה היית גם מורב עם השטחים? ‫אתה בתקופה ש... ‫הסיפור הוא כזה ככה. ‫אני באתי לנועה, ‫גייסו אותי למלחמה, ‫מלחמת יום כיפור. ‫באתי והודעתי לה ‫שאני הולך למלחמה. ‫אז על המקום היא שמה סמרטוט ‫איזה מין על יד הדלת, והתחילה לזרוק עליו סמרטוטים. ואמרה, אם אתה לא תחזור, אז לפחות יהיה לי מה לעשות. אני אעשה שטיחים מסמרטוטים. היא לא חתכה שום סמרטוט. כל סמרטוט, כמו שקיבלה אותו מהמתפרה, עודפים כאלה וכל מיני. אז הייתי מעורב ב... כן. כן. בשנים האחרונות, אחרי ה5 שנים שלא דיברתם, הקשר ביניכם חודש? חודש. אני הייתי בא אליה פעם בשבוע כזה, מוצאי שבת או בשבת, והיינו מדברים בעיקר. אמרה לי, בוא תחזור לרקוד, אני אעשה לך ריקודים, לא צריך לזוז הרבה, אמרתי, אני מבין את זה. על 4 בלטות אני צריך להתכופף ולהזקף ולהתכופף, כי אני לא יכול לזוז ימינה ושמאלה, כי את רוצה לעשות ריקוד במקום. אבל במקום זה להתכופף ולהתרומם, ורגליים צריך חזקות. לא רציתי לחזור יותר לריקודים, כבר הייתי בין 40, לא, 44, 45. זהו, כן. מה אתה חושב ימשיך להיות בעבודות שלה? עם מה שרותי ואחרי ממשיכות, מה הדרך, מה יהיה בהמשך? מה יהיה? מה יהיה בהמשך עם כתב תנועה? יש... בהמשך של כתב תנועה יש לה את הבית שמוקדש, של הבית של נועה, שמוקדש לתנועה וכתב תנועה. ו...
וכותבים ספרים, ועשו שותפות עם אוניברסיטה הרווארד בארצות הברית, ו... שותפות עם מי? שותפות עם האוניברסיטה. כן. האוניברסיטה הרווארד לקחה חסות על כתב תנועה. אוקיי, והם מלמדים את זה שם? לא מלמדים את זה שם, בינתיים, אבל הוצאות ספרים, הפצה, תמיכות אפילו כספיות. הבנות, אני יצאתי, אבל יש רותי ורחלי, הזקנות, ועוד שתיים. שהן בנות כבר חבצ'ים. והן רוקדות, והן מזמינים אותן יחד עם השתי... זה הולך היום, נוסעים נניח לאיטליה, לאיזשהו מקום, גם תערוכת שטיחים וגם ריקוד. ובזה הרווארד משתמש, עוזר להם בהוצאות? במה? הרווארד עוזר להם בהוצאות לפעילות האלה? כן, כן. הרווארד. הם רוצים את הספר על הסוסים, שאני אראה לך אותו. כן. בסדר. הוא לא טוב, הוא טוב לכל מי שמתעניין בכתב תנועה, כי בכתב תנועה אתה יכול לכתוב כל סוג של בעל חיים, שמתנועה שיש לו פרינציפ של פרקים ומפרקים, ובעלי חיים יש להם, ברוך השם. אתה משתמש בכתב תנועה באיזשהו דרך היום? לא, אני לא משתמש, אבל אני, הראש שלי חושב בסגנון. כן. זה... אני לא משתמש, אני לא צריך להשתמש בטיפול או בלימוד, אבל אני מאוד קשור רגשית. אני עכשיו חולם הרבה חלומות, ומסתבר שכמעט כל החלומות שלי זה על כתב תנועה ונועה אשכול. זה לא יאמן. על איזה סוג? על מה אתה חולם? מה? על ריקוד. אני חולם על ריקוד. אז אולי צריך לחזור להפעיל, להיות קוריאוגרף. הן אומרות לי, הבנות, בוא תחזור, תעבור יום אחד בשבוע, נכתוב את הספרים. אין לי זמן. כי אני לא מפנה זמן. אין דבר כזה, אין זמן. אני לא מפנה זמן, ואני כבר מבוגר יותר, וכבר הרבה יותר עייף, ואני לא בא לי לקום בבוקר בשבע ולנסוע לחולון. זה לא חייב להיות בשבע. מה? זה לא חייב להיות השבע. זה לא חייב, זה גם בתשע. זה לא משנה, לנסוע פעם בשבוע, פעמיים בשבוע. אבל הבנות, רותי ורחלי, מאוד קשורות אליי, וכשאנחנו נפגשים, הן נותנות לי, הן מסבירות איך הן שומרות על הריקודים, איך הן כותבות את הריקודים. נועה לא כתבה את הריקודים, נועה כתבה את הסכמות, את העיקר, את החוט השדרה של הריקוד, של כל ריקוד. ו... מה זאת אומרת שאתה אומר סכמות? זה היה בכתב תנועה שהיא כתבה את זה? כן, זה לא בכתב תנועה אפילו, זה סתם מספרים. אתה רוצה צעד אחד קדימה, שניים אחורה, שלושה קדימה, ארבעה אחורה, ועושה
חצי סיבוב. ועכשיו מה אתה עושה בידיים ומה אתה עושה בגוף? על זה. זה היא לא הייתה כותבת? זה היה תלוי בכם? היא הייתה אומרת לנו מה לעשות. כן. הייתה מדברת לנו כן. בשפת כן. הריקוד. בשפת הבנתי. התנועה. אבל היא, לא, היא בעצמה לא כתבה את זה? לא. רק את הסכמת כמו. היא כתבה את, כן. ה... את העקרונות. כן. והציעו לה כמה פעמים לקבל את פרס ישראל, כמו שנעמי פולני עכשיו קיבלה. אז היא התנגדה תמיד, היא אומרת לי, בשביל מה אני צריכה פרס ישראל? אני אעשה ריקודים יותר יפים? אני אעשה שטיחים יותר יפים? אני עושה את זה במקום אחר. היא לא רצתה. היא לא רצתה בשום פנים. אורי זוהר היה קשור אליה בהתחלה מאוד, ועשה גם תוכניות בטלוויזיה, ואנחנו באנו והדגמנו, אבל הוא רצה להחזיר אותה בתשובה. אז היא אמרה לאורי, אורי, אני כבר זקנה מדי, לחזור בתשובה זה צריך שאני אוכל גם לעשות ילדים. אז אני לא יכולה יותר. וככה זה. ילדים לא היו חסרים לה? אנחנו היינו ילדים שלה. כן. אני הרגשתי שהיא הייתה אמא רוחנית שלי. עם כל הקושי, כי נועה לא הייתה אישה קלה, מאוד קשה, מאוד דורשנית. כן, עם פה פתוח חופשי. למשל. מה? למשל. הייתה מקללת. כן. למה לא? אצלכם זה לא היה ככה? אני למדתי בדור שבא לינדה הודס. והיא קצת נתמדה לאהוד בן דוד. אבל שם היא הייתה מראה והיו עושים. נקת בת שבע. אחר כך הייתה להקת בדור, זה לא משנה. כן. טוב, תודה רבה. תודה, תודה, שמוליק. תודה רבה לכם. יש משהו שאתה רוצה להוסיף? יש לי המון סיפורים. אז תספר. תספר. סיפורים על נועה. סיפורים על נועה? נועה, אני זוכר שהתעסקנו תקופה כמה שנים בתנועות של כפות הידיים ואצבעות. ומאיפה לוקחים? משפת החרשים, מבית הלן קלר. ואני זוכר שהייתי הולך איתה לטייל בשוק הפשפשים והיינו עושים תנועות בידיים. ומדברים, והייתה מדברת איך לכתוב את זה, כי בידיים יש חמש אצבעות בכל יד, ויש להם הרבה מפרקים. וזה היה ספר מיוחד שאנחנו עבדנו עליו וכתבנו, שקראו לו הנדבוק. הנדבוק. אז מה זה היה שייך לשוק? למה דווקא בשוק? סתם, כשהיינו הולכים לטייל, אי ואני, היינו הולכים לטייל באיזשהו מקום, והיינו מדברים על, ועושים תנועות בעיניים, איך וחושבים איך... איך לכתוב. איך, כן, להביע את זה, לכתוב את זה, זה לא כך פשוט. אז יש ספר שקוראים לו הנדבוק, ויש ספר שקוראים לו 50 Lessons של מוישה פלדנקרייס. כן. ויהיה ספר על התן, The Golden Jackal. כן. ואני עשיתי, אחרי שפרשתי משם, עשיתי לה את הספר על הסוסים. קראתי לו In the Steps of the Horses. בעקבות הסוסים,
זה הייתה בדיחה, כי לפני זה היה לי ספר שאני אספתי אותו וכתבתי אותו, שהיה בו הורות, וקראו לו In the Steps of the Horror, והיה שם צעדת דעסה, והיה צעדות של קורדים במעגל ושל ערבים, ובכל הריקודים האלה היה אלמנט שחוזר על עצמו גם אצל הקורדים, גם אצל התימנים, גם אצל הערבים, של שש יחידות וקצב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, זה הצד התימני. וזה למדתי שאין דבר כזה צעד תימני, כי בכל מקום בתימן רקדו אחרת, וצנעה, ביידה, כל מיני מקומות. למדתי שיש הרבה אזורים, והתימנים גם לא היו מבינים את אחד את השני בדיבור, בגלל שדיברו שונה בצנעה, מה שהביידנים זה משהו אחר. וזה היה פשוט מדהים. אז זה בעקבות זה התחלתי עם הצעדות התימניות, בגלל שאמרו, המורה שלי רבקה שטורמן וגורית קדמן אמרו שהריקודים, הצעדות התימניות, הריקוד התימני הוא פרימיטיבי, ומה שצריך לבנות, השתמשו בצעדות התימניות בריקודים שלנו שהם חיברו. וזה הכעיס אותי מאוד שלא מתייחסים לריקודים כמו שהם, כי בכל מקום לא רוקדים ריקוד אחרת, ותימני מצנעא לא יכול לכתוב לרקוד יחד עם תימנים ביידה או מחדרמת וכל מיני מקומות. זה פשוט מדהים היה. אז עשיתי ספר 140 צעדות תימניות. זה מעניין. יש לי שאלה שהוא על כתב תנועה, או גם על הדרכה של נועה, שהרי בלייב נוטיישן יש המושג הזה של effort shape, של כוח, של דינמיקה. והעבודה של נועה הייתה עובדת איתכם על כתב תנועה שהייתה נותנת לכם את המספרים בהדרכה. האם, איך היא הייתה נותנת ביטוי? את הביטויים האלה של מהר, לאט, כן. חזק, לא, חלש. לא מהר ולאט היה כתוב בטח בסקריפט. כן, כן, כן. אבל עם כוח, בלי כוח, בדינות. כן, כן, הייתה כן. מדברת, כן. אבל זה רק היה בדיבור, זה לא היה בכתב? אם היום מישהו לוקח... היום מישהו רוצה לעשות משהו חזק, אז הוא עושה את זה חזק. אם הוא הולך ורוקע, אז יש סימנים. יש הנחיה לזה בתוך הסקריפט, בתוך הכתב? כן, כן, יש. הכל יש. כן. זה פשוט, הכתב תנועה גם שינה לי את צורת ההתבוננות על החיים, על הטבע, על בעלי חיים, על איך ללמד. תספר לנו על הספרים שכתבת. אני כתבתי ספרים ברפלקסולוגיה. יש ספר ראשון, אני קורא לזה התבוננות, רפלקסולוגיה קואורדינטיבית. וזה משמש כספר בסיס ללמוד בשנה הראשונה. זה הספר. ספר השני שכתבתי זה ספר התבוננות, רפלקסולוגיה קואורדינטיבית, נדבך שני. זה הספר,
שהוא בעיקר משמש, גם מציג את את צורת החשיבה והעבודה, ולומדים אותו בעזרתו את השנה השנייה. ונוסף לכל, כתבתי ספר שלישי, התבוננות רפלקסולוגיה קואורדינטיבית. הצמתים בגוף נפש האדם. מה זה צמתים? זה חיבורים, כמו מפרק הכתף, זה זרוע, ועצם הכתף. מפרק המרפק, זה חיבור, זה צומת, בין הזרוע ובין האמה, וברך, ובתוך הגוף, הגרון, שהוא גם מתפצל ל... קנה ווושט, נשימה ותזונה. אלה שלושת הספרים שכתבתי. בנוסף כתבתי את הספר זה בזמן הדיבורס עם נועה, כתבתי עבורה את ה... ממש בשבילה את הספר אני הקדשתי לה. אתה יכול לקרוא מה שכתבת? תכף נראה אם אני יכול לקרוא. אני לא טוב באנגלית. אז אני... To my teacher Noah at school. To my teacher Noah at school, breaking through my doorway to absorb, planting the will to observe the reach of the path of knowledge. זה הספר שעשיתי בלעדיה עבורה, מתנה. ופה יש לי גם אטלס של כל המפות, זה אותה מפה, אבל זהו. ומה הסוף? זה ספר שהוא רק המפות. עם זה נסעתי לחוץ לארץ לכנס הבינלאומי, ופה זה אותו ספר שיש לו גם את המפות וגם את התוכן, תוכן המילולי. אז זה עצמתים בגוף נפש האדם, ופה גם כן אטלס המפות. פה. כן. עם זה נסעתי ב-2012, לכנס הבינלאומי שהיה ב... כנס של מה? כנס הבינלאומי לרפלקסולוגיה. כל ארבע שנים עושים כנס כזה, ואני הייתי בכנס הזה שהיה, נו, על יד ספרד, איזה ארץ? פורטוגל. פורטוגל, כן. אז הכנתי להם את האטלס, גם את הספר הזה. הוא בעברית ובאנגלית, אבל יש כאן התוכן המילולי. תראי את ה... את רואה את זה? כן. עשיתי מזה... תסתכלי טוב על הציור. זה מכפות רגליים. זה מכפות רגליים. כל פעם זה זז. כן. יפה, אה? מאוד.
מאוד. בצד הזה ככה, ובצד השני תסתכלי. בצד האחד זה הכפות ידיים מהצד הגב, הצד הציפורניים, ובצד השני... כן, זהו. שמוליק, תודה רבה, תודה רבה. אני שמח מאוד שאתם הייתם פה, וזה מוציא ממני זיכרונות. אז עכשיו, אני לא, אין לי למי לספר את הזיכרונות, אז אני חולם בלילה כל מיני דברים. אני חולם הרבה מאוד על נועה אשכול והריקודים, הרבה מאוד. זה מה שנשאר לי, אני לרקוד, הגוף שלי כבר לא נענה לי. מה לעשות? את רוצה לרקוד? את יכולה לרקוד? כן. כמו שרקד פעם? לא. זהו. לא. אז גם אני יכול. סוג אחר. כן. תודה, תודה. מה? תודה, תודה על הזיכרונות. תודה רבה לכם.